60 שניות על הקיץ של פיניקס סאנס. הסאנס משלמים הקיץ את המחיר על משכון העתיד שלהם. מאט אישביה לקח קבוצה שהגיעה לגמר הליגה וויתר על שני צעירים מבטיחים והמון בחירות סיבוב ראשון בשביל קווין דורנט בן 34. הם עשו דאבל דאון על החוזה הנוראי של ברדלי ביל. את דורנט הם שלחו ליוסטון בשביל ג'יילן גרין, דילון ברוקס והבחירה העשירית בדראפט שעמכה לקמן מלוואץ'. אחרי שלא מצאו אף קבוצה שתיקח את החוזה הנוראי של ביל, מה גם שאין להם איך לפצות את הקבוצה ההיא, הם קנו את החוזה שלו ויראו $20 מיליון מתים בתקרת השכר ל5 העונות הקרובות. בטרייד נפרד הם שלחו את הבחירה ה-29 בדראפט, החוזה של וסילי מיציץ' ובחירת סיבוב ראשון ב-2029 בשביל מרק וויליאמס משרלוט, וביחד עם ניק ריצ'רדס יש להם את כל הקו הפנימי של שרלוט מהעונה שעברה. הם החתימו את הבחירה 31 בדראפט רשיר פלמינג על חוזה מובטח, הם הרימו את ג'ורדן גודווין ששוחרר מהלייקרס מהווייברס, בנוסף הם העריכו את החוזה של דווין בוקר בשנתיים נוספות תמורת $150 מיליון. האם דווין בוקר מסוגל למשוך את אוסף השחקנים הרנדומלי הזה למעלה? אם ראיתם עד פה, אל תשכחו לעשות לייק ולהירשם לערוץ בשביל לקבל סרטונים נוספים.